אני ממש שמח, נרגש, מופתע להגיע לדבר כזה יפה ומרגש, בחורים צעירים סיימו את כל השס, ונערים צעירים יותר סיימו את כל השס משניות. זה דבר שבאמת זה רק בעזרת השם, רק ארגון כזה נפלא שנקרא בעזרת השם של הרב אפרים היקר, הרב ירון ראובן, הרב ירון ראובן, שברוך השם בארצות הברית מחזיקים ומחזקים את הארגון הזה. זה דברים שבאמת גורמים נחת לבורא עולם, דווקא בתקופה הזאת שמנסים, איך שאומרים, לעשות כל מיני הפרעות ללימוד התורה. קמים אנשים נפלאים ומחזקים את התורה, נותנים כוח לתורה, שבוכו למעלה משתעשע ואומר איזה יופי, איזה יופי. לכן באמת השם מאוד ראוי לכך, בעזרת השם, כי הקדוש הוא עוזר לדברים כאלה. אני רוצה לברך את הארגון ואת ראשי הארגון ואת כל הלומדים ואת כל המסיימים, שהקדוש ייתן לכם סייעתא דשמיא, ואלה שסיימו את ש"ס משניות יתחילו עכשיו ש"ס גמרא, אלה שסיימו את הש"ס בבלי יתחילו ש"ס ירושלמי, ואני בטוח בעזרת השם שהסייעתא דשמיא תלווה אותם עוד שנים רבות, והעיקר זה לחזור על מה שהם למדו, לחזור על זה כדי שתשתמר בתוכם לשנים רבות. והם זכו למה שהרבה לא זכו, אפשר רק לקנות בזכות שלהם, שבגיל כזה צעיר, כמו בתקופת החפץ חיים, בגיל כזה צעיר סיימו את השעס, זה חלום אמיתי. ישר כוח, מודה לכם, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. תודה רבה לחבר הכנסת הרב משה אביטבול, שבא לכבד אותנו, את חפץ השם ואתכם נצלח, לעלות מעלה מעלה ברוחניות וגשמיות, בכל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו. אמן, יהי חלקי עמכם, תודה רבה. אהובה אחיי ואחותיי היקרים, השיחה השבועית, הספר החדש שארגון בעזרת השם מוציא מהשיחות של הרב אפרים כחלון, מלוקט, מנוקד, מבואר, עם סיפורים יפים, ואנחנו גם הפעם בהפצה ראשונית, 5,000 עותקים, מי שרוצה להזמנות לפנות אלינו ברשתות השונות ובמקומות השונים. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בזמן שמרשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעבירו מה שבירכתי אותו. כן. תעבירו לו. קהילה ספרדית גדולה. כן.